אומרת הגמרא מסכת עירובין דף נון דלם. עולם הזה דומה לחתונה, חטוף ואכול, חטוף ושתה. מה הפירוש, מה הדמיון בין העולם הזה לחתונה? אמר הגאון הצדיק רבי דון סגל, שליטה. אדם מגיע לחתונה, תחילת הערב, כולם חויכים, שולחנות ערוכים, אין, הכל ורוד, הכל טוב, הכל, נראה מושלם. תבוא אחרי 5 שעות, 7 שעות למחמירים, מה נשאר? שיקורים, שולחנות ריקים, אין לי מי לדבר. מה יצא מכל ה-200,000 שישקע פה? מה יצא? זוג נשוי כדת משה וישראל, זה מה שיצא. זה עולם הזה, אומרת הגמרא. אתה מגיע לעולם, כולם חייכים לך, בוא, מסיבות, בלגן, תאוות. האדם מגיע היום, בשנייה, לא, אין התראות. בשנייה, לחוק בגיל 120, יכול להיות בגיל 20, אין לאף אחד ביטוח. מה יוצא מכל החיים האלו? כל הכסף מגיע, לא. מה שעשית כדת משה וישראל, זה מה שמגיע איתך לשמיים. שקל לא מגיע איתך לקבר. נספר סיפור, היה שיר גדול, קראו לו רייכמן. שיר גדול בירושלים. לפני שהוא נפטר, השאיר 2 צוואות לילדים שלו. צוואה אחת אמר, תפתחו לפני הלוויה, צוואה שנייה אחרי השבעה. פתחו צוואה ראשונה, כתוב, בני היקרים, מבקש מכם, תקברו אותי עם גרביים. אבא אמר, בטח, מה, השאיר מיליונים. רוצים לקבור, גדולי ישראל אמרו, אסור, אסור שיהיה לבוש, צריך רק תכריכים, שיהיה עטוף. מה עושים? אם הוא היה יודע שאסור, אולי מבקש, לכן קוברים אותו בלי גרביים. יושבים 7, מה כל 7 הדו שיח? גרביים, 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 למה הוא רצה גרביים? כל אחד משאר השארות. עובר 7, פותחים את הצוואה השנייה, הוא כותב להם, בניי יקרים, אני יודע שלא קברתם אותי עם גרביים. רק רציתי להגיד לכם יסוד, השארתי לכם הרבה כסף. זה יכול לסנוור אתכם, תדעו. אפילו עשיר כמוני גרביים לקבר לא יכול לקחת.